אסביר לכם היום על מגזמת סטיל חדשה. שלום. היום אני אראה לכם אפשרות איך להרכיב פילטר heavy duty למסור 390 XP XR. ברוך. חוד בקסטה של כלים ניתנים של סטיל, חרמשים ניתנים של סטיל. שלום. היום אני אסביר לכם על מכנסי מגן אורגון, מכנסי מגן של קורטים. עם הבור גידוק. דבר נוסף שצריכים להרכיב זה מכסה יותר גבוה. להתקשר אלינו, נשמח לעזור לכם. להתראות, ביי.